הלוחמים מחטיבה 188 איתרו מעבדה לייצור אמצעי לחימה וכלי טייס בלתי מאוישים בתוך מסגד. אני רוצה שתבינו, מסגד במרחב זייתון משמש מעבדה לייצור לחימה. לוחמים נכנסים למסגד, מבצעים סריקה, אחרי שבדקנו שאין מלכודים, נכנסים לתוך המסגד הזה, מוצאים פיר, ביחד עם לוחמי יעלום, מוצאים פיר, בנוסף לפיר הזה ירידה ומדרגות, ושם מגלים סדנה לייצור רקטות. אנחנו עשינו מהלך התקפי שפגש את לב העיר עזה, שתי, שיפה, בצורת כיתור ולפיתה. זה גרם לזה שאנחנו הגענו לתוך לב העיר מהר מאוד, הרבה יותר מהר ממה שחמאס ציפה, מה שמחבלי חמאס הופתעו בשטח, פירקנו את קו ההגנה. זה השאיר את המזרח כאזור שאליו הם התקבצו, בגלל המהלך ההתקפי שלנו. עכשיו אנחנו סורקים את המזרח במסרקות ברזל, ושם פוגשים את זייתון ואת ג'בליה, ובתוך הדבר הזה המחבלים שנשארו. I went in with one single question, to know if all of the war cabinet supports the same stand that Gantz and Eisenkot took a couple of days ago when they met with us, when they said absolutely clear, without hesitation, that bringing out the hostages is the top priority as far as they're concerned. And now when we've met with the entire cabinet, what we've heard is that taking down Hamas and bringing the hostages are as important, are equally important.
is of great interest to all of you. I just want to let you know we're still working this hour by hour. I do not have an update for you on the hostage deal that we're trying to negotiate. But as you heard the Deputy National Security Advisor say yesterday, we believe we're closer than we've ever been. So we're hopeful. But there's still work to be done, and nothing is done until it's all done. So we're going to keep working on this.